היי, הסרטון הבא יהיה על פונקציות רבות משתנים, אנחנו נתעסק עם אקסטרימום מקומי, אז בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא מצאת המקסימום והמינימום המקומיים של הפונקציה הבאה, fxy שווה e בחזקת x מינוס 2y מינוס x כפול e בחזקת מינוס y. אוקיי, שלב ראשון בלמצוא מקסימום ומינימום מקומיים, בואו נגיד שהפונקציה שלנו היא גזירה ברציפות, כדי להשתמש אחרי זה בכל מיני משפטים מצוינים. אז כן, היא גזירה ברציפות, כי מה שיש לי כאן זה הרכבה, חיסור, כפל, עוד פעם הרכבה של פונקציות אלמנטריות גזירות, יעני פעולות אלמנטריות על פונקציות אלמנטריות גזירות ברציפות, אז כן, הפונקציה שלי היא גזירה ברציפות. שלב שני, אני צריך לחפש את הנקודות שחשודות בכלל כקיצון מקומי, מה שנקרא נקודות קריטיות, בשביל למצוא אותם אני צריך לגזור לפי x להשוות ל-0, וגם לגזור לפי y ולהשוות ל-0. אז בואו נתחיל עם לפי x. הנגזרת לפי x, כאן זה נשאר אותו דבר, e בחזקת x מינוס 2y, ופה זה מינוס e במינוס y. כן, כשאני גוזר לפי x, y הוא קבוע. את זה אני משווה ל-0. אותו דבר, לפי y. כאן יש לי נגזרת פנימית מינוס 2, אז זה מינוס 2, e בחזקת x מינוס 2y, פה נגזרת פנימית מינוס 1, אז זה פלוס x, e במינוס y, את זה אני צריך להשוות ל-0. כשאני גוזר לפי y, x הוא קבוע. טוב, אני צריך לפתור את המערכת הזאת, אחת הדרכים לעשות את זה, זה נגיד להכפיל פה ב-2, לחבר, אז החלקים האלה יצטמצמו, ופה יהיה לי מינוס 2e במינוס y, ועוד x e במינוס y שווה 0, בוא נוציא e במינוס y גורם משותף, e במינוס y זה משהו, e בחזקת לא משנה מה זה תמיד חיובי, אז הפתרון של הדבר הזה זה x שווה 2, כי מינוס 2 ועוד x שווה 0, זה פשוט x שווה 2, אוקיי, ניקח את ה-x שווה 2, בשביל למצוא את ה-y, נציב אותו פה, במשוואה הזאת. הנה, עשיתי את זה, בוא נעביר את המינוס e במינוס y אגף. עכשיו אנחנו, ברגע שיש לנו e ו-e בשני אגפים, אפשר להשוות את המעריכים. השוויון של הפונקציות המעריכיות אומר שהמעריכים שלהם שווים עכשיו, כי יש הרי את אותו בסיס, אותו בסיס e, אז זה 2 מינוס 2y שווה מינוס y, גם y שווה 2. אז 2, 2 זה נקודה קריטית יחידה. של הפונקציה הזאת. אוקיי, איך אני מאפיין את הנקודה, מקסימום מקומי, מינימום מקומי? אז אני הולך למשהו שנקרא מבחן הנגזרת השנייה של פונקציות רבות משתנים, בשביל זה אני צריך להגדיר שתי אובייקטים, משולש 2 ומשולש 1, ובשבילהם אנחנו נצטרך לגזור פעמיים לפי x, לגזור פעמיים, זאת אומרת, פעם אחת לפי x ואז לפי y, ולגזור פעמיים לפי y. ואחרי זה אני אראה לכם איך אני מרכיב את המשולשים האלה, אז זה היה נגזרת לפי x ולפי y, בוא נעשה את xx, אז כשאני גוזר עוד הפעם לפי x זה 0, וזה נשאר אותו דבר, אז זה פשוט xx זה e בחזקת x מינוס 2y, כן, xx זה לגזור את x עוד הפעם לפי x, זה מה שעשיתי, עכשיו נעשה נגזרת x, את הנגזרת שלפי x עוד הפעם לפי y, אז את הדבר הזה לפי y נצטרך לגזור, אז כאן זה יישאר אותו דבר, רק צריך להכפיל בנגזרת הפנימית מינוס 2, פה זה יישאר אותו דבר, צריך להכפיל בנגזרת הפנימית מינוס 1, אז זה מה שנקבל בנגזרת ש-fxy. ו-fyy זה לגזור את הנגזרת לפי y, עוד הפעם לפי y, אז פה יישאר אותו דבר, צריך להכפיל בנגזרת הפנימית מינוס 2, אז יהיה 4e בחזקת, 4e בחזקת x מינוס 2y, זה מה שיצא כאן. פה זה יישאר אותו דבר, צריך להכפיל בנגזרת הפנימית מינוס 1, אז יהיה מינוס x e במינוס y. אוקיי. אני לא צריך את הנגזרות האלה סתם, אני צריך אותן בנקודה 2-2. אז בואו נציב את הנקודה 2-2 בנקודות האלה, אז פה זה יצא e במינוס 2, פה זה מינוס 2 e במינוס 2 ועוד e במינוס 2, אז זה מינוס e במינוס 2, ופה 4e במינוס 2, מינוס 2 e במינוס 2, זה יצא סך הכל 2e במינוס 2. כל מה שאמרתי, הופ, כתוב פה. הנגזרות החלקיות האלה בנקודה 2-2. עכשיו בוא נרכיב את המשולשים. אז משולש 2, זה אני צריך לעשות את הדטרמיננטה שאני מכניס ב... אולי אני אכתוב אותה ואז אני אגיד מה הכנסתי. כאן את fxx בנקודה, כאן את fxy בנקודה, כאן את fxy בנקודה וכאן את fyy. ובוא נעשה את הדטרמיננטה של זה. מה שמעניין אותי לא מה יוצא את התוצאה, אלא רק אם זה חיובי או שלילי. אם תעשו את זה, הרי 2e במינוס 4, מינוס e במינוס 4, בכל מקרה זה יוצא חיובי. זה הרי e במינוס 4 שזה משהו חיובי. אז אני צריך לחשוב על הסימן של משולש 2. חוץ מזה אני צריך לחשוב על הסימן של משולש 1. המשולש 1 זה פשוט fxx.
ואם הוא 0, אז FYY. אז אצלנו זה E במינוס 2, גם פה אני צריך לחשוב על הסימן, הוא כמובן חיובי, E במינוס 2 זה חיובי, E בחזקת כל דבר זה חיובי. ואז ככה, אחרי שיש לי את משולש 2 ומשולש 1, כדי לקבוע, ההוראות הולכות ככה. אם משולש 2 חיובי ומשולש 1 חיובי, שזה מה שקורה אצלנו, יש לנו מינימום. אם משולש 2 חיובי ומשולש 1 שלילי, זה מקסימום. אם משולש 2 שלילי, זה עוקף, הפיתול המרחבי. ואם משולש 2 שווה 0, אכלתי אותה ואני צריך לחשוב תיאורטית מה הנקודה, מקסימום, מינימום, פיתול. צריך לחשוב מה קורה בסביבה של הנקודה. זה הכי גרוע, אם משולש 2 יוצא 0, אז צריך לחשוב ככה חזק, אבל גם תרגילים כאלה יש לנו לראות. אצלנו זה משולש 2 חיובי, משולש 1 חיובי, כמו שראינו בהקדמה, זה אומר שזאת נקודת מינימום מקומי. זה מסיים לנו את התרגיל. הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.